לדעת יורש העצר הבריטי, בנם של ויליאם וקייט, כולם מנסים לנחש כמובן את השם של מי שעתיד להיות מלך אנגליה, עמנואל. כן, רפי, את השם אני לא יודעת, אבל אני יכולה להגיד לך שעכשיו, עכשיו, בדיוק ההורים של קייט סוף סוף הגיעו לבית חולים. לפני ממש כמה שניות, הם לא דיברו, הם לא אמרו שום דבר. עכשיו, אם יש מישהו שפספס את ההודעה לדעת הבן, המלכותי החדש, הנסיך מקמבריץ', אז המלכה הודיעה עם התותחים. כן, מתחים היום כדי להודיע לכל הממלכה הבריטית שנולד הנסיך מקמבריץ' החדש, וגם היום בבוקר כל העיתונים יצאו בבריטניה עם הכותרות It's a boy, זהו בן, חיכינו, לא ידענו. עד עכשיו יש שמועות שאומרות שאולי קייט וויליאם כן ידעו שזהו בן, הם לא רצו לחשוף את זה. עכשיו צריך להבין שההודעה הזאת יצאה אתמול בצורה לא כל כך בעצם קונבנציונלית. אנחנו ראינו את השיירה הזאת עם ההודעה שיצאה מבית החולים אל ארמון בקינגהאם, שם מסגרו את ההודעה שהבחור הזה מחזיק ביד, זאת החותמת הרשמית של הרופאים. אבל עוד לפני שכל זה קרה, שזה מה שאמור לקרות בצורה קונבנציונלית, כבר הייתה הודעה לעיתונות וגם הייתה הודעה בטוויטר והודעה בפייסבוק. זאת אומרת, הודעה גרסת 2013. לא משנה איך מודיעים, ברגע שההודעה יוצאת החוצה, הבריטים כמובן יצאו לרחוב והתחילו לחקוק. We came across from Hertfordshire, which is about an hour away from here, especially with this little munchkin. It's past their bedtime. אגב, אם יש מישהו שפספס את ההודעה המדוברת, אז הוא נולד בשעה 4:24 שעון בריטניה, זה אומר 6:24 שלנו, והוא שוקל 3 קילוגרמים ו-800 גרם. ידענו על זה קצת כמה שעות אחרי זה, כי הם רצו לשמור קצת על פרטיות לפני שהוציאו את ההודעה. וגם הקולגות של ויליאם, ששמעו את הבשורה הטובה, רצו לבשר לו מזל טוב. William, I know OCC flights got a few shifts lined up for you when you can get back to us. But in the meantime, on behalf of everybody on the search and rescue force, we'd like to congratulate you both on the safe arrival of your new son. Absolutely fantastic news. We're thrilled for both of you. שמחה בריטית מאופקת משהו. מאופקת? אז תראה את זה, את האנשים שמעריצים את בית המלוכה ועדיין נמצאים מחוץ לבית חולים. Hoping to meet William and give him my card and wish him well. I wouldn't mind holding the baby, of course. I don't think they're going to let me do that. When we heard the news that she'd had the baby, we were all singing and dancing and cheering and singing, it's a boy, it's a boy, it's a boy. And that went on for a good couple of hours. And הרבה חזרות קדמו להכרזה ההזויה הזו. או, כמה חזרות, ואיך נשאר לו כל היום בבוקר? הנה הוא מספר. Planning this for weeks and weeks and been sitting there waiting for this baby to be born. Yeah. And I've got my script already and it went, you know, I've been practicing at home, make sure I didn't get your words right. Yeah. And crack on. I hadn't slept all night. כן, ואנחנו נחזור עם הגעגועים לדיאנה בהמשך התוכנית. תודה בשלב הזה, עמנואל. תודה. טוב, שימו לב למראה.